הלילה יש 28 יום לעומר, 4 שבועות שלמים. ועל פי ספירות, על פי סוד, זה יום המלכות שבנצח. מלכות שבנצח, הנצח, המאבק, היכולת לסבול, לנצח, להפוך דבר לנצחי. נצחיותו של הדבר מושגת לו כאשר הוא מגיע אל המלכות. הרבה פעמים בהיסטוריה ניצחון מביא לידי מלוכה, לידי ממשלה. מה המשמעות של המעבר הזה? הניצחון זה בדרך. הניצחון קשור לשלב של הקונפליקט, שבו צריך להפעיל כוח, שבו מתגלה עוצמת הרצון. אבל רגע אחד אחרי הניצחון, או רגע אחד אחרי המאבק, ולפעמים גם תוך כדי, צריך לחשוב כיצד יתבסס כאן שלטון, כיצד תהיה כאן שליטה, ממשלה. והמלכות היא יכולת לקחת את כל האנרגיות האדירות שהושקעו בניצחון כדי לבסס דבר באופן נצחי ולהפוך אותם לדבר מסודר וקבוע בעולם. וכיצד הדבר הזה נעשה? הרי אנחנו עברנו את כל הדרך מן החסד עד המלכות, כל 7 הספירות לתוך הנצח. וזו דרכה של המלכות וזו יכולתה, שהיא יכולה להכיל את כל המידות באיזון, בהרמוניה, בשיווי משקל, ולתת לאדם את כוח הממשלה בעולם. וכוח הממשלה הוא כוח הסידור והשלטון, שיש בו ביטוי של עוצמה ושל ניצחון, אבל שהוא ממוזג עם כבוד, עם הדר, עם סדר נימוסי, שיכול להיות סדר פנימי ככל שמדובר בשלטון על המידות, ויכול להיות סדר חיצוני ככל שמדובר בהנהגה, שהיא הנהגה חברתית, פוליטית, לאומית. בכל אופן, המלכות שבנצח היא המקום שבו אנחנו מגיעים לידי השלמות שבאה אחרי הניצחון, שכוח הניצחון עוד נמצא בה, אבל הוא נמצא בה מתוך מיזוג ואיזון של כל המידות שהיו קודם, והכשרת כלים מעשיים בעולם להופעתו של הניצחון. כך אנחנו יכולים לקבל על עצמנו כל מיני הנהגות, כאשר הצלחנו לבסס משהו בחיים שלנו, לתקן איזו מידה, לשכלל איזה עניין. אז אנחנו קובעים הנהגות ספציפיות, אנחנו נותנים כלים מסוימים, ביטויים מסוימים, וכן בכל תחום ותחום. כל טוב.